לעונג ולכבוד רב הם לי לקדם בברכה בשם כולנו את כבוד הרב יצחק זילברשטיין, שליטה המרצה של הבוקר. כבוד הרב יצחק זילברשטיין הוא רב ופוסק המשוייך לזרם הליטאי, ומשמש כרב בשכונת רמת אלחנן בבני ברק, ומוכר וידוע כפוסק מוערך וכמומחה לענייני רפואה והלכה. הרב זילברשטיין נולד לדוד יוסף ורחל זילברשטיין בעיר בנדין בפולין. בבחרותו הוא למד בישיבת סלובודקה בבני ברק, התחתן עם אליזה שושנה, ביתו של הרב יוסף שלום אלישיב, ולאחר חתונתו המשיך את לימודיו בישיבת סלובודקה בתור אברך במשך מספר שנים, ואף קיבל סמיכת חכמים מראש הישיבה הרב יחזקאל אברמסקי. במהלך השנים הוא למד אצל רבנים נוספים, ביניהם הרב שמואל וזנר, ולאחר מכן שימש מספר שנים כרן בישיבת לוצרן בשוויץ. בנוסף לתפקידו של רבת שכונת רמת אלחנן בבני ברק, משמש הרב זילברשטיין כראש כולל בית דוד בחולון. הרב מוכר כאדם המייעץ לא רק למגזר החרדי, וקהל רב משתתף בשיעוריו. הוא חיבר מספר ספרים בנושא הלכה ורפואה, והוא מעביר שיעור חודשי לרופאים בכירים, דתיים כחילוניים. הרב זילברשטיין ידוע כמי שמרבה להביא מפסקי חותנו הרב אליושיב ומפסקי גיסו הרב חיים קניבסקי. בנוסף לתלמידים, גם בניו, הם ילדיו ידועים בעולם התורה, מהם רמים, ראשי ישיבות, הרב אברהם זילברשטיין, הרב אריה זילברשטיין והרבנית לאה קוק שמוכרת. נושא הרצאתו היום, איזו רמת סיכון מתירה ההלכה לקחת בטיפולים בעלי סיכון גבוה? כבוד הרב זילברשטיין, בבקשה. במלחמת ששת הימים נכנס צה"ל לעיר עזה. בין הלוחמים היה דוקטור דוב ארליך, שימש כרופא צבאי הממונה על העיר. הוא נכנס לבית החולים וראה מצב עגום. על חדרי הניתוחים שכבו חולים עזובים מתים. מי הרג אותם? אף אחד לא. הרדימו אותם, התחילו לטפל, כנראה שהפגזים אז הפחידו מאוד, והצוות הרפואי שבבית חולים עזה נמלט. ואז נשארו החולים מתים על חדרי הניתוחים. שאל דוקטור ארליך, חלילה אם קורה דבר כזה בעם ישראל, הרופא מנתח חולה, החולה שוכב רדום, הרופא שומע הפגזה כשהוא בורח, הוא חורץ גזר דין מוות על המנותח. שאל דוקטור דוב ארליך, מהי חובתו של הרופא לפי דין תורה? סכנה להישאר כאן. סכנה. סכנה לרופא. מותר לרופא לברוח? רצוי שיברח? אסור לו שיברח? אלו הם השאלות. ויש לומר, אנחנו כולנו חייבים לאהוב איש את רעהו, שנאמר, ואהבת לרעך כמוך. הדברים אמורים בעיתות שלום, על בימי מלחמה, נאמר בתורה, וחי אחיך עמך. מה זאת אומרת עמך? חייך קודמים. נשאלת השאלה, עד כמה חייב הרופא לסכן את חייו בכדי להציל את החולה שבו הוא מטפל?
ישנם שתי שיטות, שיטת תלמוד בבלי ושיטת תלמוד הירושלמי. תלמוד ירושלמי סובר וחי אחיך עמך, כשאתה נמצא במקום שאתה רואה אדם נטבע, הוא נמצא במרבולת מים, אם אתה תיכנס ותרצה להציל אותו, אתה ב-50% מסתכן. אין לנו כלים מדודים בדיוק, אמת המידה, להבין מה זה 50%, אבל בוא נצייר לעצמנו. המציל הוא ב-50% סכנה. סובר הירושלמי, עד 50% חייב המציל לסכן את חייו, כדי להציל את חברו שהוא ב-100% סכנה ודאית. 50% דורשת התורה מאיתנו לסכן את עצמנו להציל את הזולת. זוהי שיטת הירושלמי. שיטת תלמוד בבלי לא כך. 50% ו-50% החייך קודמים. אבל אם הסיכויים הם ש-60% המציל יציל את עצמו, 40% סכנה, גם לשיטת הבבלי, הוא חייב להסתכן. אדם חייב להסתכן כשהוא יהיה רוב, במצב של רוב שהוא יישאר יישרד בחיים, וחברו ודאי ימות. במידה כזו של 60% הוא יישאר בחיים, הוא חייב להציל אותו. שניהם נחלקו בביור המילה, וחי אחיך עמך, אתה קודם. עד כמה דורשת התורה מאיתנו? הדברים נאמרו על פי מסורת עד הר סיני, אלה שתי הנוסחאות. אנחנו פוסקים כשיטת הבבלי, כך נפסק גם במשנה ברורה, סימן שנחפתת, כשהמציל נכנס ל-50%, הוא פטור. אם הרוב אומר שהמציל ינצל, הוא חייב להציל את מי שחייב ודאי בסכנה. נחזור לשאלתנו. אם הרופא מעריך שההפגזה הזו היא קשה מאוד, ומתקבל על הדעת שחייב 50% בסכנת מוות, הוא לא חייב, לצערי הרב, מותר לו לעזוב את החולה. מצטער מאוד. אבל אם הוא מתאר לעצמו שהפגזים, הפצצות המרגמות, בכל מקום נופלות, אבל אין 50% שהוא יירג, בדיוק יפגע בו, מה פתאום? אז ההלכה היא שהוא חייב להישאר, למרות שהוא ב-40% סכנת מוות. זוהי שיטת הבבלי. יש יוצא מן הכלל. מהו היוצא מן הכלל? היוצא מן הכלל זה סיפור שאירה בלוד. סיפור יוצא מן הכלל. הבת של המלך הרומאי נהרגה. ולא יודעים מי הרג אותה. כמובן, האשימו את האומה היהודית. מי מהרוצחים? הם. המלך שמע והחליט להרוג את כל העיר לוד. את כל העיר. קמו שני אחים שקוראים להם פופיוס ולולניוס. אמרו שקר. ניגשו למלך ואמרו, אנחנו הרגנו. שקר היה הדבר, הם לא הרגו. אבל הם אמרו, אדוני המלך, אנחנו הרוצרים. המלך הרג אותם. המלך הרג אותם על פי הודעתם, והעיר לוד ניצולה. העיר לוד, אני מצטער לומר לכם, איזה מקריוס קטן, אני בא ללוד, אני מחפש עד היום, רחוב פופיוס ולולניוס, לא מוצא שם. רציתי כבר כמה פעמים לדבר עם ראש העיר, אבל דיברתי שם עם אחד מחברי העיר, אז הוא אמר לי, למה אתה רוצה רק שבלוד יהיה רחוב פופיוס ולולניוס? למה אתה לא רוצה שבבני ברק יהיה עיר? עלה בלתי מת הרעיון, צריכים גם בבני ברק להכניס את השם הזה. רחוב פופיוס ולולניוס. ומשם נעבור לימינו אנו, כולנו מכירים כמה מקרים שנפל רימון יד לתוך קבוצת חיילים, עמדו אנשים והפילו את עצמם, יש כמה וכמה שמות, אחד בשם אלבז, ואני לא זוכר את השם של השני, סליחה? קליין. מלחמת קליין. יש להם תואר, קוראים לזה קדוש
אשר אין כל בריאה יכולה להיכנס למחיצתו. זה נקרא קידוש שם שמיים. מראים בין האומה היהודית שיש אנשים שמוסרים את נפשם על קידוש השם. זה סיפור מיוחד. זה לא שייך לשאלה של דוקטור ארליך. כאן זה לא כל כך, זה אחד מול אחד, אחד הולך להציל אחד, זה לא אחד מול רבים. ובכן, עד כאן מה שנוגע לשאלה הראשונה. נעבור לעוד שאלה. לא שאנחנו סיימנו את ה... עוד לא התחלנו, אני רק אומר ראשי פרקים, טיפה פה, טיפה שם. נעבור לעוד שאלה. השאלה הראה לפני 500 שנה, בטורקיה. הסולטן הטורקי החליט שמאחר וראובן גנב, קוצצים לו את היד. ראובן לא גנב, עלילה. כשראובן שמע שהסולטן מחפש אותו, הוא ברח למצרים. מה עושים? הלך הסולטן ותפס את חברו הטוב ביותר של ראובן, שהוא נשאר עדיין בטורקיה, והודיע ופרסם, ראובן ברחת, תיצא מהמרבו ובוא תקבל את העונש, אקצוץ לך את היד, ואם לאו, אני ממית את חבר שלך שמעון. כך החליט הסולטן. ראובן שמע את הפסק ביותו במצרים, הוא ניגש לרדווז, שהוא היה רבנו דוד בן זמרה, גדול הדור, ראש הישיבה בקהיר, ואמר לו, רבנו, מה האלוקים דורש ממני? האם אני חייב לנסוע לטורקיה ולהופיע לפני הסולטן שיקצוץ לי את היד על לא עוול בכפי, רק כדי להציל את החבר שלי שמעון? אני חייב או לא חייב? שאלה. נחלקו אז שני חכמי ישראל, אחד סבר חייב, כיוון שבתורה נאמר, וחי אחיך עמך, חייך קודמים, אבל היד שלך לא קודמת לחיי החבר שלך. זו שיטה אחת. רבינו הרדווס פסק נגד. הוא אמר, נאמר בתורה, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אומר הרדווס, זה לא הגיוני. אדם חף מפשע. הוא חייב לבוא ולהקריב את היד, מפני שכך החליט העריץ, הסולטן. נכון, טרגדיה, ירגו את החבר שלו, אבל סובר הרדווס, איזה דרכי הדרכי נועם. אבל, אם כשיופיע בטורקיה, יש לו רוב סיכויים שיוכל לחלות את פני הסולטן בתקרובת מכל מיני איתורים וכל מיני בקשות, יש סיכוי, אולי 60% הוא יישאר, חייב הוא לגשת ולנסוע לטורקיה ולראות, לפצות את הסולטן, אולי יחפר בדו, כאשר קיימים 60% שהוא יישאר בחיים. אני רוצה עוד משהו לספר, לא רפואי. פה בעיר חיפה גר רופא, מאוד מאוד מוכר עלינו, דוקטור בנטל, יורם בנטל. תשמעו סיפור מבית החולים. אני חושב שזה היה ברמב"ם הסיפור הזה. סיפור. מעשה בילד שנולד עם הרבה מומים. הרבה מומים. מראה פניו היה מאוד קשה. מאוד קשה. נחלקו אבא והאימא. האימא אומרת, בעלי היקר, זה פרי בטני, נשמה יש פה, צלם אלוקים, אני רוצה להחזיק אותו בבית. אני לא נבהלת ממראי פניו. הבעל אמר, אני לא מסוגל. רעייתי, אם את מביאה את הילד הביתה, אני עוזב. לא מסוגל. מה אני מציע? להכניס אותו למוסד. שאלה שבעל ואישה נחלקו בה. האישה מרחמת על פרי בטנה, והיא אומרת, זה יצור אלוקים. בן מלך הוא. רוצה להחזיק בבית. רוצה שירגיש טעם של אמא. והבעל קשוח יותר, הוא אומר, אני לא מסוגל. הם אנשים שלא כל כך מכירים את דת ישראל. ראו את דוקטור בנטל, רופא, שאומר תורה, הם החליטו.
לבוא לדוקטור בנטל שיפסוק להם. הבעל אומר, נחרץ אצלי, אני עוזב את הבית. והאישה יודעת שאם הבעל אומר הוא יקיים, ושואלת שאלה, מה עליי לעשות? ללכת לטובת הילד שלי, שאני מאוד מאוד משתוקקת לגדל אותו כאמא יהודיה. או שמה דברי בעלי, הוא אומר שהוא לא רוצה, מה אני עושה איתו? דוקטור בנטל הביא לנו את השאלה ואמרנו, האישה מחויבת לבעלה. היא כתבה כתובה, כתוב כתובה, הוא קידש אותה, זה הסכם, הסכם, אני שלך והבעל הוא הבעל שלי, יש הסכם בכתב, זה קידושין, זה מחייב מאוד. אין התחייבות לאימא לגדל פרי בטנה ולא למוסרו למוסד. משום כך, למרות כל הבכי שלה, היא חייבת, אם לא ניתן לשכנע את הבעל, הוא אומר הוא לא מסוגל, היא משובדת לבעלה למסור את הילד למוסד. עד כאן. ואפילו אם הבעל יגיד, אני עוזב את הבית, תישארי, אני רק אתגרש ממך. אישה לא חייבת בשביל טובת העובר, בשביל טובת הילד הנולד, לבית בעל. לבית בעל, זה משהו אדיר, אדיר. מדובר פה על חיים, אנשים שהם חיים בעבר ואחווה. משהו אדיר. לא חייבים. היא לא חייבת. אבל מה כן? אם אפילו הבעל ירצה לעזוב, אין לה רשות. זה דירה של הבעל. קיצורו של דבר, עד כמה חייב, אני רוצה לומר משהו שאני לא רוצה לדבר בגנאי של, אבל אני רוצה לספר משהו לרופאים הנכבדים. הגיעה שאלה מבית חולים יחילוב, נולד ילד, הוא לא יחיה יותר מחצי שנה, האמא דורשת להניק, הפסיכולוגית אומרת לה, התניקי, את תתקשרי אליו, הפרידה תהיה קשה. אני כפסיכולוגית של בית החולים מייעצת לא להתחיל להניק. את החצי שנה שלו הוא יחיה עם מטרנה. והאישה אומרת לו, החליטו הנהלת בית החולים לשלוח לנו את השאלה. ואמרנו משהו, אמרנו משהו. אנחנו קוראים בראש השנה את הפרשה של הצדקנית אגר, האמא שלי שמה צדקנית, כתורה שמה. אבל יש ביקורת, יש אצבע מאשימה עליה. כשהיא ראתה שישמעאל הולך למות, ותשליחהו תחת אחד השיחים, ותאמר, בל ארא במות הילד. השליחת, אני לא יכולה לראות את המוות שלו. זו נקודה מאשימה. אנחנו קוראים את זה לעורר את הלבבות, ולהגיד לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא כך עושים. לא כך, אמא לא עושה כך. אמא לא משליחה את הילד ואומרת, בל ארא במות הילד. לא, לא ולא. אמא נשארת לידו, מנופפת לו, מגרשת זבובים, אומרת לו שירי זמרה. היא לא משליחה אותו ואומרת, בל ארא במות הילד. זו נקודה מאשימה. ישבתי לבית החולים, תורת ישראל לא מסכימה לכך. בפרט כשהאימא אומרת, אני רוצה להניק אותו, ואני מוכנה לקבל עליי את הפרידה הקשה, יעשה כדבריה. עוד פרט, גם לא רפואי, אני עוד מעט אחזור לנקודות רפואיות. עוד דבר שהוא לא קשור לרפואה, רגע, מה הייתה התשובה לדוקטור בנטל? האישה לא צודקת, היא משובדת לבעל. סליחה, אני אזכיר עוד משהו, יש אישה שמוזכרת בתנ"ך לשם ולתפארת, קוראים לה מיכל בת שאול. הנאמנות שלה עמדה במבחן. שאול אבא ביקש לגלות איפה דוד תמון, ומיכל ידע שזה כיבוד אב של בחיר האומה היהודית שאול המלך. הוא דורש, תגידי לי, הוא רצה להמית אותו כמורד במלכות, שלא בצדק, כך הוא דן אותו. אבל דוד רצה לברוח, היא הלכה והסתירה, והסתירה את הדבר מעיני אבא שלה, שמה שם בובה במקום שלו והבריחה אותו.
להראות שתורת ישראל דורשת, כשאבא לא צודק, חייבים להעדיף את הבעל מהאבא. מה התשובה לדוקטור בנטל? היא לא צודקת, האישה. היא לא צודקת. אני רוצה להוסיף משהו. באתי למורי חמי ושאלתי אותו שאלה, והוא השיב לי תשובה. הזדעזעתי. היה מדובר, אני הידרוצפלוס. ראיתי את הילד, איזה ראש, ראש ענק. לא ראיתי מעולם דבר כזה. הרופאים רצו לנתח, נשם. אבל הם אמרו, זה לא ירפא את הילד. אבל את המראה שלו זה ישפר. שאלתי את הרב אלישיב, מורי חמי, ללכת לניתוח? והתשובה הייתה, לא. למה לא? אומר הרב אלישיב, מותר לנתח, כשהמנתח יודע, אם אני חלילה אשגה, אשלם מחיר על כך. אשלם מחיר. משרד הבריאות, ההורים, אני אשלם מחיר עבור זה. ניתוח כזה מותר להיכנס. אבל ניתוח כזה, שאם הרופא חלילה ישגה, והילד יומת, ההורים לא יגישו תביעה נגדו. הם יגידו, השם נתן, השם לקח, ישם השם מבורך. שום תביעה לא תהיה, כיוון שהילד מכביד על החיים שלהם. אף אחד לא יתונן על הרופא. ניתוח כזה לפי ההלכה אסור לעשותו. פסק של מורי חמי. מותר לנתח כשהרופא יודע, משלמים מחיר אם אני פה. לא ישגה בטעות, מתוך טעות. שיתו, של אונס רחמן הפטרי, טעות, טעות זה נקרא איזה מפזיזות, ניתוח כשאדם מאוד עייף, ניתוח כזה אסור לעשותו רק אם יש פחד, פחד, פה לא יהיה פחד, אמר רב אלישיב, לא ננתח. אמרתי את לרב אלישיב, רבי, האם קשה לו להחזיק אותו, והמראה שלו הוא כל כך קשה, יודעים אתם מכירים משהו, ישיב לי? הוא אמר לי ככה, תלך לרמת אלחנן ותבקש מאנשים שיחזיקו אותו, תראה שיהיו אנשים שיחזיקו אותו. כך אמר לי הרב אלישיב. אנו עוברים לעוד איזו שאלה, גם קשה, כמה אדם חייב להקריב למען מסכנים, למען חולים. אספר לכם סיפור, משהו מזעזע. קרה אסון, אישה בת 23 נפטרה, והיא השאירה יתומות קטנות. היא התחתנה בגיל 18, היא הייתה בת 23-24, היתומות היו אחת בגיל 4 ואחת בגיל 2. הילדה בת 4 מאוד חכמה. נשארו יתומות, אין אמא, טרגדיה. במשפחה דובר שמאחה ולאמא יש אחות צעירה, צעירה יותר. הוא עלתה מחשבה, אולי האחות הצעירה תתחתן עם אלמן, ואז יהיה לילדות חצי אמא. דודה זה חצי אמא. היא נראית כמו האמא פחות או יותר, התכונות הן אותן תכונות, ואבא הזה יתחתן עם האחות האמא שלה, היתומות, זה חצי אמא. גואלים אותם מיתמותם. טוב, המשפחה התחילה לדבר. אך דאקה. הבחורה הזאת שהיא אחות האימא משודכת לבחור. ועכשיו צריכים דבר אחד, לא פחות ולא יותר. היא צריכה לנתק קשר עם הבחור שהיא מאורסת לו, לדתק כדי להתחתן עם הגיס לטובת הילדות, שאצל הילדה בת ארבע שמעה לרעיון הזה, אוי, היא אמרה לה, דודה, דודה, את הופכת להיות אמא שלי, תרחמי על יתומה, ילדה בגיל ארבע, התחיל לדבר, היא שמעה, וממש לא יאומן. והפלא הגדול ביותר, אני מוכרח לומר, בימי חיי לא נפגש לי, וכזה מין מצב, הבחורה בת השמונה עשרה אמרה, לשאול, את השאלה את גדולי ישראל, ואם הם יאמרו לנתק את הקשר, היא מבטלת אותו ומתחתנת עם גיסה הגדול. אני עוד לא נפגשתי בכזו מין הקרבה של הבחורה הזאת, עוד לא נפגשתי בחיי. בחורה שיש לה חתן, משתוקקת כבר ליום החתונה,
מוכנה להגיד כזה פסוק, ומוכנה לעשות כזה מין מעשה אשר לא יאומן, לוותר על החתן, להתחתן עם הגיס המבוגר, בכמה שנים יותר ממנו, וזה לא החתן שלה בכלל, כדי לרחם על יתומות. אני עוד לא שמעתי דבר כזה. לא, עוד לא, לא נפגע, לא, שמעתי, שמעתי, לא נפגשתי. אני לא ידעתי להשיב, אין ספק, השאלה הגיעה אליי. אני פניתי למורי חמי הרב אלישיב, והרב אלישיב הראה לי מה שכתוב בספר בית מאיר. שידוכים זה כמעט קניין. היא לא מקודשת לו, אבל זה כמעט מקודשת לו. אומר הרב אלישיב, אי אפשר, סליחה, שכחתי להגיד משהו. שאלו את החתן, ומה בשום אופן לא? למה לרחם עליי תומה? למה לא, עליי תומות? למה לא רחם עליי? אני רוצה אותה, זאת הקלה שלי. לא מוכן. עכשיו השאלה היא אם לקיים את דבריו או לא. הרב אלישיב הראה לי בספר בית מאיר על אבן העזר, הסובר שאפרת נועים, אפרת קשרי שידוכים, זה נקרא שהוא מבטל קניין כמעט דאורייתא, היא כמעט קנויה לו, ודינו כדין כל מי שמבטל קניין עולמי. אמר הרב אלישיב, אם החתן מסרב לוותר, הוא אומר, אני רוצה את הקלה שלי. אי אפשר למען טובת היתומות ללכת ולהפקיע ממנו את הזכות שיש לו. יש לו זכות, הוא רוצה להתחתן עם הקלה הזאת. עד כאן. נעבור לעוד מספר שאלות. תשמעו יקיריי. אני כעת מעלה פה שאלה שקיבלתי אותה מהרב של קופת חולים, הרב מנחם רוזנברג, שאלה על מעשה שהיה והירה בבית חולים בילינסון, אקריא אותו ואספר אותו למכובדי היקרים והאהובים, הרופאים הנכבדים. אמבולנס הגיע אחר חצות הלילה לבית חולים בילינסון, הביא גבר שנורה בראשו כשהוא במצב קשה במיוחד. פיגוע ירי, ירו באדם שהלך לתומו, ירו בו, והוא קיבל שני כלים בראש, והוא היה במצב חמור מאוד. אמבולנס הגיע אחר חצות הלילה לבית חולים בילינסון. המצב נראה כחסר סיכוי. הוא כמעט אין סיכוי שהפצוע הזה יחיה. אחד הכלים נתקע במקום רגיש במיוחד, שהוא בין המוח, בין הגולגולת לשדרה, שם זה מה שחזל אומרים, זה היום ונורא, זה טריפה, ובמה זה קורה דבר כזה, היא טריפה וטריפה, בחוט השדרה, בין הראש השדרה, המקום הכי מסוכן, אצל בהימה, זאת אומרת, בהימה כזו שהיא נורתה, אסור לאכול אותה, היא טריפה. בגרון היה קליע שלי שני. עכשיו ככה. כותב לי הרב רוזנברג, כל תזוזת ראש עלולה להביא למוות המיידי. הוא מזיז את הראש, הוא ודאי מת. בניסיון נואש להציל את חייו, שקלו הרופאים לבצע פעולה שלא ביצעו מעולם. הדילמה הייתה קשה. האם לקחת את הסיכון? מספר הרב רוזנברג, רב קופת החולים. הפצוע הגיע לחדר מיון בשעת לילה מאוחרת. הפצוע בשנות 50 לחייו, פעמיים נורא, הכרה מעורבלת. במילים פשוטות יותר, הוא מגיב לכאב, אבל אין לו מושג מה קרה לו ואיכן הוא. טוב, הצוות בחדר מיון הכניס אותו לחדר הטראומה, בניסיון לייצב את מצבו. אני קצת אקרצר פה, הורידו לו שם, נשתפו לו את הדם,
הרסיסים הם, כמו שאמרנו, בין הראש, בין הגולגולת בין הגולגולת לשדרה, קליע נוסף ליד ארובת העין. טוב, נקצר קצת ונספר לרופאים הנכבדים הלאה. לחדר הטראומה נקרא באופן בהול דוקטור ניסים אוחנה, מנהל יחידת עמוד השדרה בבילזון. נדהמנו לראות את מיקום הקליע, במיוחד לאור העובדה שהפצוע נשם בכוחות עצמו, וידע קצת להניע ידיים ורגליים, והוא פלא, כיוון שהמפקדה הראשית, השולחת כוחות להניע יד והרגל ולנשום, נמצא במקום ההוא. ובכל זאת, הייתה לנו דילמה קשה מאוד, לספר דוקטור אוחנה. מצד אחד ברור שחייבים לעשות משהו כדי שהחולה לא ימות. מצד שני ידענו שכל פעולה שנעשה עלולה לסכן את החולה. מה עשה דוקטור אוחנה? תראי מה עושה רופא יהודי. הוא קרא, היה שם צוות רופאים מובחר, אבל הוא קרא לדוקטור דרור אלון מכירורגיית פה ולסת. מה הציע דוקטור אוחנה? לא להתחיל את הניתוח מהצד של השדרה, אלא מה? לראות אם ניתן לבצע את הניתוח דרך הפה של החולה. מדובר בניתוח נדיר, דרך הפה להגיע עד לגולגולת, וקשה לביצוע, משום שהריאות של החולה, של הרופא, היא שם קלושה, וכל זיז קטן ממיטה אותו. טוב, ברוך השם, תראו, אלוקים, סייעתא דשמיא, דוקטור אלון לקח את המשימה על עצמו, תפס את האיזמל. הניתוח לקח 5 שעות, נכנס דרך הפה, עשה כל פעולות שאני כעת לא רוצה להעלות את הרופאים, מה שהוא עשה, נכנס, הוציא, שבוע ימים לאחר מכן, החולה הפצוע הביתה לברך הגומל. זה סוף הסיפור. מה רוצה דוקטור רוסברג ממני? האם היה מותר לדוקטור אוחנה, שנתן מרץ, לדוקטור דרור, להיכנס ולעשות ניתוח שמעולם לא עשה? זה לא טיפול של רופא, פה ולסת, פה ולסת חודר לה, איזה מין משימה, הוא אף פעם לא עשה כזה ניתוח. מותר לנתח או לא? זוהי, לפי תורת ישראל. לאחר מעשה, התברך שמו, הצלנו את היהודי הזה, התברך שמו. אבל השאלה אם מותר לעשות דבר כזה. עד עכשיו דיברנו, אם מותר למציל לסכן את עצמו, כי את השאלה היא מסוג אחר, אם מותר לו לבצע כזה מין טיפול שמעולם לא עשה. ובכן יקיריי, בוא נתחיל קודם מהדברים הפשוטים יותר. מותר למועל שלמד את כל התיאוריה למול ילד פעם ראשונה לבד? ברית מילה זה ניתוח הכי קל שיש. ציפורה, אשת משה רבנו, לקחה צחור וקרתה את עורלת בנה. ציפורה, זאת אשת חיל שכמותה לא היה. ציפורה, האישה של משה רבנו. אבל בוא נשאל, לא אדם בגודל כמו ציפורה. אדם מועל רגיל, מותר, חס וחלילה. אף על פי שהמילה ביום השמיני היא מצווה גדולה, והרופא המועל אומר, אני מוכן. אין דבר כזה, אתה לא יכול לבצע מה שלא ביצעת אף פעם. מותר למול אם עומד מומחה לידו ועוזר ועומך על ידו. עמוד על ימיני לסמכני. לא קרה מקרה כגון זה, אסור למול. מה עם הרופא הזה? מותר לרופא להיכנס עם כזה מין אומץ. וכך אני רוצה להסביר את ההיגיון של התורה אומר, אם אתה לא עושה, לא ישימו אותך. אם אתה עושה ועשית שגיאה, אוי ובוי. במקרים כגון אלה שהסיכויים קלושים, האם מותר להיכנס לכזה מצב כדי להציל כשרואים שהסיכויים של הצלה קלושים? זו השאלה. אני רוצה לספר לרופאים הנכבדים. יודעים אתם יקירה שלשון הקודש היא לשון אלוקית. לשון אלוקית! יש מושג ברפואה, רופא, יש רופא אומן,
יש רופא מופלג. רופא, זה נקרא אדם שקיבל רישיון ממשרד הבריאות, שהוא נחשב, קוראים לו רשות בית דין. בית דין בימינו זה משרד הבריאות. יש רופא אומן, או בלשון אחרת רופא מומחה. יש עוד רופא מופלג בחוכמה. מה זה מופלג? מופלג זה נקרא כמו שאדם עומד פה בנמל, ורואה האונייה מפליגה, היא נוסעת למרחוק. יש רופא שרואה למרחוק. זה קוראים לו מופלג. יש לו רשות לחלוק על הרבה קטנים. מופלג, הוא כאילו עומד עם משקפת, צופה למרחוק. מה זה נקרא? מה לשון המילה? אומן, מה זה אומן? אז ראיתי בחובת הלבבות, מה זה אומן? אומן זה נקרא אמונה. בכל המקצועות, כשאדם יושב על מקצוע, והוא אומר, אני מאמין בבורא עולם, שאני אעשה השתדלות שלי, בלי שום פניות, לא לכסף ולא לכבוד, שום אינטרס אם אין לי, רק לעבוד את שמו יתברך, קוראים לזה אומן, מלשון אמונה. ואז אומר החובת הלבבות, הוא יכול להגיע עד רוח הקודש. מדוע? אומן, מאמין באלוקים, מרגיש שתהיה לו את היכולת בעזרתו יתברך, הוא הופך להיות רופא אומן. ובכן יקיריי, נחלקו רבותינו, אני רק רציתי לומר, הרופא הזה הוא היה אומן. הוא קיבל את המשימה, והוא יודע שעושה פה דבר שמעולם לא עשה אותו. אבל יש לו אמונה באלוקים. אני מאמין. אני מאמין ואני אצליח. ואני אצליח. אין לי שום אינטרסים. שום אינטרס צדדי אין לי. לא, אנוכי, רק מטרה אחת, להציל את החולה. הרופא הזה כנראה היה אומן, ולכן זכה את עשיית הנשמעיה. ובכן יקיריי, מה גודל הסיכון שמותר להכניס חולה, כאשר החולה עצמו הוא כעת במצב אנוש? עד מתי מותר להיכנס לסיכון הזה? נחלקו רבותינו. בנביא כתוב שהיו ארבע נשים מצורעים, הם היו גדולי ישראל, עמדו מחוץ למחנה ישראל, מצורעים ארבעת אנשים, ואמרו בפני דילמה, מה לעשות? הם רעיבים. אם ניכנס לעיר, ומתנו שם, אין שם מזון. אולי ניפול למחנה הרם, מחנה הרם זה היה האויב, של העם היהודי, ניקח דגל לבן, נעשה ככה ככה, אולי יחיונו. והם החליטו לעשות ככה. נכנסו למחנה הרם, והקדוש ברוך הוא עשה שם ניסים שלו כדרך הטבע, הוא הביס אותם ניסים ונפלאות. מהפסוק הזה לומדת הגמרא, שאדם שורא שמצבו אנוש, מותר לו לנקוט אמצעי הצלה, שהוא מסכן את החיים על המקום. אבל אם יש סיכוי, שהוא יצליח. אלה ארבעת המצורעים, כשהם נפלו למחנה הרם, הסיכויים שלהם, שהאויב ייתן להם לחיות, בפחת ארבע מצורעים, רואים על הפנים מחלת אור קשה, קלושים. אף אחד מאיתנו לא יודע, כמה היא מידת, עמת עמידה, של הסיכוי שיחיו אותם. מורי חמי סובר, 30%. ייבדל לחיים, הגאון רבי משה פיינשטיין סבור שפחות. כיוון שיש לו רשי לרבי משה פיינשטיין, שאומר שזה מועט. לרב אלישיב יש גם רשי, את הרשי הרם מבין, והוא לא אומר שזה כל כך מועט. זוהי השקפת עולם, מורי חמי סובר, צריכים 30% לפחות. הרב פיינשטיין אומר, לא אפילו אחוזים בודדים. הוא לא מאמין שהרבה אחוזים שנשארו בחיים. זה המפתח לשאלה, עד כמה אדם רשאי להכניס את הפציינט שלו בסכנה ולעשות פעולה דרסטית שלא למית אותו על המקום. אינני יודע כמה סיכויים היו פה בחולה הזה, אבל דבר אחד ברור לי. הדיאגנוזה הייתה ברורה. עשו לו סיטי וראו בדיוק את המקום של הקליה. וראו גם את המקום של הרסיס. הדיאגנוזה ברורה. השאלה היא רק אם רופא שמעולם לא יחזיק איזמל לכיוון הזה, לשדרה, אם הוא יצליח. אבל הדבר ברור. אם הדבר ברור, היה לו רשות לעשות את זה. כשהוא איש אמונה, הוא מן.
אומן זה נקרא איש אמונה, מאמין באלוקים. בכל השטחים אומר חובת הלבבות. אומן יצליח. אומן זה נקרא אני מאמין, אני רואה שאני נקי, אני מאמין. תראו יקיריי. אוי, יש לי עוד שתי דקות. שתי דקות יש לי. אישה אחת. כן, פרופסור. אז אני אקח ארבע. נעשה משהו. ארבע, הפרופסור נותן לי חמש, אני אקח ארבע. אישה אחת גדולה באומה היהודית. יש לה בעיות לבביות. הלב פועל 10%. גיוולט. החליטו הרופאים שולחים אותה לבלגיה לעשות שם השתלת לב. הסיפור היה לפני יותר מ-10 שנים. היא נסעה לבלגיה והיא אומרת שהיא מטיילת, דבר שבארץ היא לא יכלה לעשות את זה. היא גרה, האישה הזאת, אישה גדולה, גרה בסביון, מלא גנים ופרדיסים ועצי נינוח. והיא מספרת, הגעתי לבלגיה ואני יודעת לטייל, ואני חושבת שאולי טעה רופא. היא שלחה למכתב. אני רוצה לשאול אותך, האם אני חייבת לעבור את הניתוח? מאחר, ואני רואה שאני הולכת פה. אם אני הולכת פה, אולי נגור פה, אני אחסוך את השתלת הלב. הבאתי את השאלה למורי חמי, הרב אלישיב, ואמר לי כך, אם הרופאים בבלגיה יודעים להסביר איך זה שקרה שבסביון היא לא יכלה ללכת 4 פסיעות מבלי לנוח, ואיך זה קורה שבבלגיה בנטוורפן יודעת ללכת, אם הם יודעים להסביר, ויודעים להסביר שרופא פנימאי גם יבין את זאת, ואף על פי כן הם אומרים לנתח, חייבים לנתח. אבל בוא ברגע שאם הרופאים לא ידעו כל כך טוב להסביר, לא מבינים מה קרה, לא מבינים. אם לא מבינים, לא מנתחים. זו הייתה תשובתו. הדבר הראשון שאם אנחנו באים להציל צריכים לדעת, אני מכיר את הדבר ואני יודע לקראת מה אני חותר. אם הרופאים מבינים, מותר, צריכים להחליף. אם הם לא מבינים, לא מנתחים. המקום הקדוש הזה, על שם של הרמב״ם, אני חייב משהו לומר. לא היה באומה היהודית כזה מין דבר כמו הרמב״ם. הרמב״ם גילה את הבלוטות. הוא גילה את שיש בלוטות. ממסכת נידה. הרמב״ם עבר משבר שעוד לא היה כמותו. אחיו פרנס אותו, והוא טבע בים ההודי, והשאיר יתומות אצלו בבית. הוא נכנס לדיכאון, אומר הרמב״ם, שנה שלמה לא ירדתי מהמיטה שלי. אבל החלטתי, אם אני רוצה להיות בריא, אני חייב לרפות אחרים. לקחתי את עצמי לעול, ללמוד את הרפואה, הוא למד את זה רק מהש"ס, ובעל פה היו לו רופאים, ערבים שלמד מהם. אמר הרמב״ם, אני ארפא אחרים, הקדוש ברוך הוא ירפא אותי. ריפא אחרים, וצמח לנו הנשר הגדול הרמב״ם. יבוכו הרופאים הנרבדים, יבוכו כולכם, תרפאו אחרים, והקדוש ברוך הוא ירפא אתכם.